ככה, בלי סיבה. ככה, בלי סיבה, נגיד, ולא אכפת לך מה יצא לך מזה? לא. את לא מצפה שיצא לך מזה דבר טוב? לא. ולא אכפת לך אם יקרה לך מזה דבר רע? לא. אני פשוט רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, ככה. בלי תנאים אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. כאילו, בלי סיבה אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. ואני כן מצפה. יפה רגע, אם היית באה ממקום כזה של אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, ככה, בלי סיבה. אז זה עובד לך. אבל מה שקורה אצלך, שאת רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, אבל יש לך סיבות למה את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים כדי שהוא יאהב אותי בלי תנאים, כדי שאני ארגיש שאני אוהבת אותו באמת, כדי שיהיה לי יותר נוח איתו, כדי ש... יפה, אז זה כדי שמחליש את אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, כי זה בשביל משהו. אז אם זה בשביל משהו, זה חלש. אז אם זה חלש, אז זה לא מחזיק כל כך מעמד, כשמשהו מציק לך. זה, הבנת את זה? איזה כן. מה הבנת? שאני בעצם שמה, אני כן בעצם, שאני אומרת שאני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים, אני שמה סיבות, כאילו, בשביל לאהוב מישהו בלי תנאים, וזה כבר יצייר את התנאי עצמו. זה כבר תנאי בפני עצמו שאני שמה סיבות. זה מחליש את הרצון לאהוב בלי תנאים. כשאומרים, אני רוצה לאהוב בלי תנאים בשביל, זה מחליש. הבשביל הוא מחליש. הבנתי. התנאי מחליש את הדבר, אה? לא הבנתי למה מחליש, זה... משהו בשביל משהו, זה אומר שמה... בהגדרה סותר, לא? זה כבר תנאי. למה תנאי? סותר בהגדרה, כי אם יש תנאי לאום, אני רוצה לאום תנאי. אם אני לא רוצה לתנאי. אם אתה אומרת, אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים, אם הוא 1, 2, 3, אז זה ברור שהיא כבר הציבה את התנאים כשהיא אמרה, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. אבל היא לא אמרה, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים אם הוא. היא אמרה, לא, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים בכל מקרה. אז למה בכל זאת זה לא עובד? עוד פעם, אם מישהו אומר, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, אבל בתנאי שהוא ככה וככה וככה, אוקיי, זה ברור שזה לא עובד. אבל היא לא, היא אומרת לו, אני רוצה לאהוב אותו בלי שום תנאי. ואף על פי כן זה לא עובד. אבל את זה היא אומרת, אז למה זה לא עובד לה? כי לא בלב שלם רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. היא אומרת, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים בשביל שיצא לי מזה משהו כזה או אחר. אז קודם כל אוטומטית, כשאתה אומר, אני רוצה משהו בשביל משהו, זה מחליש את הרצון. לא הבנתי למה לא מגדירים את זה כמותני. מה? לא מבין למה זה לא מוגדר כמותני. כי יש תנאי לזה. מצד ההגדרה, למה אתה לא... אני אסביר לך. לא מבין. אני אסביר לך את ההבדל. יש... אני רוצה... אני מבין שזה הבדל, אבל בסוף כאילו זה אותו דבר. אבל זה לא אותו דבר. אני אסביר לך. אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים. זה לא סותר כלום. שנייה, זה לא סותר כלום. זה אפשרי. נכון. עכשיו, יש, אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים, אם הוא. אז המשפט סותר את עצמו. אבל אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים בכל מקרה, זה לא סותר את עצמו. נכון. עכשיו, שאתה אומר, אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים בשביל משהו, זה גם, אין פה סתירה. עדיין, זה לא, כי זה לא סותר. יכול להיות שאני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים בשביל משהו אחר, אבל זה לא סותר את זה שאני אוהב אותו בלי תנאים. יש דבר שהוא מחויב שהוא לא יכול להיות. אם היא אומרת, אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים, בתנאי שהוא יאהב אותי ככה בחזרה. אוקיי, אז עם תנאים. אבל אצלה זה לא המצב. היא אומרת, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים באופן מוחלט. ואף על פי כן זה לא עובד לה. כאילו, למרות שהיא אומרת, אני לא מציבה תנאים לאיך אני אוהב אותו. יש מישהו שאומר, אני מוכן לאהוב בלי תנאים, אבל אני לא רוצה שהוא ינצל את זה לרעה. אז זה לא עובד, אוקיי? כי כבר יצב תנאי. אבל היא אומרת, לא, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים בכל מקרה. ואף על פי כן זה לא עובד. אז אני מסביר, זה לא עובד, לא בגלל שיש סתירה פנימית בתוך המחשבה של אני רוצה לאהוב בלי תנאים. יש מצב שזה לא עובד כי יש סתירה פנימית במחשבה. המחשבה עצמה של אני רוצה לאהוב בלי תנאים, יש בתוכה כבר סתירה כי יש בתוכה תנאים. אבל זה לא המצב אצלה. אצלה אני רוצה לאהוב בלי תנאים, זה בלי סתירה פנימית. אני רוצה לאהוב בלי תנאים בכלל. בלי שום תנאים. ואף על פי כן זה לא עובד. הסיבה שזה לא עובד זה לא בגלל הסתירה הפנימית, אלא בגלל שהרצון לאהוב בלי תנאים הוא חלש. למה הוא חלש? כי היא לא בלי תנאים רוצה לאהוב בלי תנאים. כי היא לא בלי סיבה רוצה לאהוב בלי תנאים. היא רוצה לאהוב בלי תנאים בשביל שכדי שלמען שבכולי וכולי. מה שאומר שהיא לא באמת רוצה לאהוב בלי תנאים. זאת אומרת, אם היא באמת אתה רוצה לאהוב בלי תנאים, זה עובד לה. אבל היא לא רוצה לאהוב בלי תנאים בשביל משהו אחר, שזה בעצם אומר שמה שהיא באמת רוצה זה משהו אחר, ולא את הלאהוב בלי תנאים. ולכן הלאהוב בלי תנאים לא כל כך עובד לה, כי זה חלש. זאת אומרת, יש, אני רוצה לאהוב בלי תנאים. ושאני רוצה לאהוב עם תנאים. עכשיו, אם הייתה אומרת לי, תקשיב, אני רוצה לאהוב מישהו עם תנאים, אבל אני גם רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. עם תנאים ובלי תנאים. אז למה אני לא מצליחה לאהוב אותו בלי תנאים? זו לא הייתה שאלה, כי את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, אבל את רוצה לאהוב אותו עם תנאים. זה לא שאלה.
יפה. עכשיו, היא אומרת לי, לא, אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים. ובכל זאת זה לא עובד. אז אני אומר לה, ולמה את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים? היא אומרת לי, בשביל ככה וככה. אם זה בשביל ככה וככה, זה אומר שאת לא באמת רוצה את זה, זה אומר בעצם שבתוכך את גם רוצה לאהוב אותו עם תנאים. את לא נעולה על הבלי תנאים. אם היית נעולה על הבלי תנאים, בעצם זה שאומרת לי, בשביל משהו, זה אומר שבתוכה היא אומרת כן, אבל אם, ואולי זה לא יתמלא, ולכן אולי גם אפשר לראות אותו עם תנאים. אלא אם כן, זה היה מחויב אצלה. שבשביל להשיג את מה שהיא רוצה להשיג מהבלי תנאים, מחויב שהיא צריכה לראות אותו בלי תנאים, ואז היא כאילו אומר שמחויב שהיא רוצה לראות אותו בלי תנאים, ואז היא כבר יותר לראות אותו בלי תנאים. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד לה כרגע, שזה לא בלב שלם היא רוצה לראות אותו בלי תנאים. מה אתה רצית להגיד? אני רציתי להגיד או לשאול אם בכלל במשפט עצמו אני רוצה לאהוב בלי תנאים, לי זה צורם שאני שומע את זה. למה? כי תאהבי, בלי תנאים. למה צריך, אני רוצה לאהוב, המשפט הזה... זה בדיוק מה שהיא שאלה, היא שאלה היא רוצה וזה לא מצליח לה. אבל המשפט עצמו, כאילו בן אדם אומר לעצמו אני רוצה לאהוב בלי תנאים. והוא לא מצליח. כן, אבל מה זה אני רוצה לאהוב? אני אסביר לך. תאהב בלי תנאים. הוא לא מצליח אבל. אתה אומר, אני רוצה להיות מיליונר, תהיה מיליונר. אבל אני לא מצליח להיות מיליונר. אז למה אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים? כן, המשפט שאומר, אני רוצה להיות מיליונר ואני לא מצליח, זה משפט הגיוני? כן. אז למה אני רוצה לאהוב בלי תנאים ואני לא מצליח? כי זה בן אדם שמתאמץ, נגיד, עושה איזה עסק, והוא רוצה להיות... בן אדם שעושה עסק והוא רוצה להצליח, רוצה להיות מיליונר ולא מצליח לו, אז הוא אומר... והיא רוצה לאהוב בלי תנאים והיא מנסה ולא מצליח. זאת אומרת, זה רק תוך כדי עבודה, זה משפט שנאמר... היא עובדת, היא עובדת, ברור, היא עובדת, היא מתאמצת, וזה לא מצליח לה. כי לשומע, לבן אדם שאומרים לו, אני רוצה... שבאים ומישהי באה ואומרת לי, אני רוצה לאהוב אותך בלי תנאים, זה כבר... לא, הוא אומרת, או אוהבת או לא אוהבת. תאהבי אותי, מה בלי תנאים? היא נמצאת בתוך מערכת יחסים, או לא נמצאת, זה לא משנה. בעיקרון יש אנשים שבאים לטיפול נגיד, הוא אומר, אני נמצא עם בת זוג, יש לה חסרונות, אני רוצה לאהוב אותה, ולא מצליח. מה מסובך בזה? תגיד לה שתאהב אותה, אבל לא מצליח. הוא תסביר לי איך לאהוב אותה. אז לא טוב. מה? אז שלא טוב. אבל הוא לא רוצה לפספס את הזוגיות. הבנתי, זה תועלת כזה, כאילו יש בזה, זה כמו עם המיליונר שרוצה אחד שרוצה לקרוא לו. משהו כזה. זה משהו טוב. טוב, בוא נמשיך איתך. הלאה. קודם כל, היה חשוב לי להבהיר לך שאם בלי תנאים, היית רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, היית אוהבת אותו בלי תנאים. זה כמו שתדעי. עכשיו, בוא נמשיך איתך. את אומרת, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, ואני לא מצליחה. מה זה בעצם אומר? למה את לא מצליחה? למה את לא מצליחה? כי יש מקרים שהוא עושה לך יותר רע מטוב. נכון? נכון. שעבורך, איך שאת מפרשת אותו, זה יותר רע מטוב, ואז את לא אוהבת אותו. או לא אוהבת אותו כפי שהיית רוצה לאהוב אותו. ולמה? כי בעצם את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, כדי שיהיה לך מזה טוב. יפה, אז אם הוא עושה, אז לפעמים, אז את עושה את השקלול, מה עדיף לי יותר, לאהוב אותו בלי תנאים, או כרגע לא לאהוב אותו. אוקיי. תראי, אם רוצים משהו בלי סיבה, אין שיקולים. אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, למה? ככה, וזהו, ולא משנה כלום, אני אוהב אותו בלי תנאים וזהו. אבל עצם הרצון זה לא, כאילו, איך אפשר לאהוב בלי, לא, שלא תהיה סיבה לרצון? תמיד יש סיבה לרצון, לא? מי יודע? לא. אנחנו מדברים ברמה התיאורטית. לא משנה, כי עכשיו זה לא הנושא. זה נכון, אבל אני לא רוצה להביא את זה לשם. אני רוצה להסביר את זה במושגים הפשוטים יותר. כשאת אומרת, אני רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים, יש לזה סיבות. את חושבת שאם תאהבי אותו בלי תנאים, אני אשאל אותך שאלה. איך שנולדת רצית לאהוב אותו בלי תנאים? לא, הכרת אותו, אז הוא מצא חן בעינייך, ואז אמר, טוב, עכשיו אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, נכון? זאת אומרת, היו דברים שגרמו לך לרצות לאהוב אותו בלי תנאים. זאת אומרת, שזה שאת רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, זה בתנאים מסוימים. נכון. זה לא שאיך שפגשת אותו ברחוב, אוקיי, טוב, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. כאילו, היה משהו בו שגרם לך להגיד, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. למה שלא תביא מישהו אחר בלי תנאים? מבינה מה אני אומר? כן. כאילו שזה אולי משהו שאני אמורה כבר מהפעם הראשונה להבין שאני לקבל את הבן אדם, ואם אני אומרת את זה, אז כבר שמתי את ה... לא, תחשבי בהיגיון, לאהוב בלי תנאים, אין לזה משמעות גם כן, אוקיי? כי אם זה בלי תנאים, למה את אוהבת אותו? כאילו, למה דווקא אותו? לאהוב בלי תנאים, אז למה את אוהבת דווקא אותו? למה את לא אוהבת את החבר שלו, את השכן שלו, את השכן שלך, את מישהו, למה את לא אוהבת?
אם זה באמת בלי תנאים, אז את יכולה לאהוב כל אחד בלי תנאים. עכשיו, מה קרה? למה את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים? כי יש בו דברים ספציפיים שאהב בו, ואת אומרת, אני מאוד אוהבת אותו, עכשיו, אם אני אוהב אותו יותר, כנראה שאני מאוד טוב, אז יאללה, בוא אני אוהב אותו בלי תנאים. אבל זאת אומרת, את אומרת לעצמך, אני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, כי כבר יש תנאים מוקדמים. אז רגע, אז קודם כל בוא נבין. ראית בן אדם, הוא מצא חן בעינייך בגלל תנאים מסוימים. אז חשבת לעצמך, אוקיי, אם אני אוהב אותו בלי תנאים, יכול... ואז רצית להיות איתו. אז אמרת לעצמך, אוקיי, אבל יהיה בו חסרונות שאני לא אוהב אצלו, ואז אני לא אוכל להיות איתו, ואז אני לא אוכל ליהנות מהטוב שיהיה לי אם אני אהיה איתו. איך נמצא לזה פתרון? אוקיי, בוא אני אוהב אותו בלי תנאים, ואז אני אוכל ליהנות מזה שאני איתו, ולא אפלה לי חסרונות שלו. זאת אומרת, זה בכלל, את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים בשביל ליהנות מדברים מסוימים שיש לו. אז את... ואז פתאום הוא עושה איזה משהו רע. אז את אומרת, רגע, אבל אם אני אוהב אותו בלי תנאים, זה בכלל עשה לי רע. ולכן זה משחק הזה. אוקיי, זה לא טוב או לא רע בעצם, כאילו אולי אני צריכה להתחבט עם השאלה הזאת, אלא פשוט לקבל את עצמי ככה שאני נמצא מתנאים, אם הבנתי נכון. בערך. עכשיו, מצד שני, להגיד למישהו אני אוהב אותך רק עם תנאים, אז גם כזה מבאס. אותך אפילו זה מבאס. ברור. זה לא כיף לאהוב מישהו עם תנאים, את רוצה לדמיין שאתה אוהב אותו בלי תנאים. למה את רוצה לאהוב אותו בלי תנאים? יש עוד סיבה, כי יש משהו שאת מאוד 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 רוצה. את מה את מאוד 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 רוצה? יש משהו שאני יודע עלייך, שאני אסביר לך. את יודעת מה אני יודע עלייך? אוקיי. אני אסביר לך, אני אסביר לך. פעם, היית אלוהים. כשהיית אלוהים, תקשיבו טוב טוב, כי זה אחד ההסברים. פעם כשהיית אלוהים, אחרי שבראת את... פעם כשהיית אלוהים, אז כל מה שקרה במציאות, את אהבת אותו בלי תנאים, כי את עשית את זה. אוקיי? ואת מבינה אותי, כאילו תדמייני את אלוהים, שכל מה שהוא עושה זה מה שהוא רוצה, אז הוא לא יכול לא לאהוב את זה, כי הוא אומר, אני עושה את זה, אז כאילו מה יש לא לאהוב את זה? עכשיו, ובגלל שפעם היית אלוהים ואהבת את כל מה שקרה, ופתאום שכחת שאת אלוהים, ופתאום כרגע את בתוך משחק שיש דברים שאת חושבת שאת אוהבת, ויש דברים שאת חושבת שאת לא אוהבת, אז את מאוד מתגעגעת לתחושה של, אני רוצה לאהוב בלי תנאים את כל המציאות. אוקיי, אלא מה? שפשוט, את אומרת כן, אבל זה לא ריאלי לאהוב את כל המציאות בלי תנאים. וזה לא אפשרי לאהוב את המציאות בלי תנאים. מה, אני יכולה לאהוב את זה וזה וזה, זה אי אפשר לאהוב. ואז הרצון שלך לאהוב בלי תנאים בא לידי ביטוי בזה שאת רוצה לאהוב מישהו בלי תנאים. מה הבנת? מה הבנתי? הבנתי שאני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים, אז אני מבינה שאני רוצה לאהוב אותו בלי תנאים. את רוצה להסביר? מי יסביר? תסביר. מה שהוא אומר, זה שפעם היית אלוהים ויצרת את המציאות ולא אחד שלא לאהוב את המציאות כי את יצרת אותה וזה זיכרון שיש אצלך ואת מתגעגעת לרצות את זה ואת פתאום יש לך כן אוהבת, לא אוהבת, כן אוהבת בכל מיני דברים בעולם שלך עכשיו אז את מחפשת לעצמך איזשהו מקום קטן שבו תחזרי למקום שהיית פעם אלוהים ותאהבי מישהו אחד זה לא תנאים, שזה כמו המצב. בדיוק, כדי שהתחושה שתהיה לך כשתאהבים מישהו בלי תנאים, אני אסביר את זה עוד פעם, יש תחושה של לאהוב בלי תנאים את כל המציאות. אוקיי, אלא מה, שכרגע את חושבת שזה לא אפשרי לאהוב את כל המציאות בלי תנאים, פלוס יכול להיות שטכנית, את גם לא רוצה לאהוב את כל המציאות בלי תנאים, כי אם תביא את כל המציאות בלי תנאים, כבר לא יהיה משמעות למציאות. ולכן את אומרת, טוב, אז לפחות אם אני לא יכולה לאהוב את כולם בלי תנאים, לפחות אני אמצא מישהו אחד לאהוב אותו בלי תנאים. ולכן זה מבאס לאהוב מישהו עם תנאים, כי זה כאילו כל הכיף של אני... כי לאהוב בלי תנאים זה כיף פשוט. פשוט לאהוב בלי תנאים זה כיף. כי אתה כאילו מרגיש משוחרר, אני אוהב וזהו, ולא אכפת לי מכלום, אוקיי? ואז לכן, זה עכשיו, מצד שני, זה תמיד עם תנאים, כי זה מישהו מסוים. כי אם זה באמת בלי תנאים, אז למה דווקא אותו? עכשיו, לכן יש פה בעיה, כי אם אתה תגיד לעצמך, טוב, אני אוהב אותו עם תנאים, אז למה אני איתו? את כולם אני אוהבת בלי תנאים, את כולם אני אוהבת עם תנאים. ואם אתה תגיד לעצמך, אוקיי, אז אני אוהב אותו עם תנאים וזהו. אבל זה כולם, אבל את כולם את אוהבת עם תנאים, אז כאילו, מה יש בו מיוחד? לכן, כל הקטע של זוגיות, שזה דבר מפוכו. מצד אחד את מנסה לאהוב אותו בלי תנאים, מצד שני את יודעת שזה עם תנאים. עכשיו, אז מה המיוחד בו שאין באחריהם? שבאופן יחסי אותו, את משתדלת לדון יותר לקו זכות. מה זה אומר? זה אומר שאם הוא עושה, אם בן אדם עושה פעולה ואומר משהו, אז כל דבר אפשר לפרש את זה לטוב או לרע, אז אנשים רגילים, את כאילו מפרשת אותם
לפי מה שבא לך, או לרע, או מה שזה לא יהיה. אבל אם הוא עושה משהו, אז את כאילו מתאמצת קודם לנסות לפרש את זה לטובה. זה ההבדל. זאת אומרת שזה, זאת אומרת שבסוף זה, בסוף זה לא רק תאהבי אותו עם תנאים, אלא בסוף תנסי לאהוב אותו בלי תנאים ותדעי שזה עם תנאים, משהו כזה. כאילו בסוף צריך לשלב את שניהם. אוקיי, אבל אם הייתי יוצרת פעם את המציאות שלי, שהייתי אלוהים, עכשיו אני לא יוצרת את המציאות שלי? את יוצרת את המציאות שלך. אוקיי, אז אני אמורה בעצם לאהוב את כל מה שיש, כי אני יוצרת את המציאות שלי, אבל... אם את חושבת את זה, זה נכון? ואני אמורה לאהוב אותה בלי תנאים. אם את חושבת את זה, זה נכון. אם את באמת מרגישה שאת תחריט לכל מה שקורה, אז מה את מתלוננת? אז אולי אני לא מרגישה אחראית על הכל. ברור שאת לא מרגישה אחראית על הכל. אחרי את גמר שתאהבים מישהו אחד יותר מישהו אחר, את בראת את כולם. או בוראת את כולם. עכשיו תדעי כבר? תקמו לשאול איזה אצבע את יותר אוהבת. אוהבת את כל האצבעות. כמובן שזה לא נכון. אבל ברמה העקרונית, אם באמת את מהווה את הכל, באופן שווה, מה שייך לאהוב משהו אחד יותר משהו אחר, אבל בעצם את אוהבת את עצמך. כשאת אוהבת מישהו, אם את חושבת שאת אלוהים, אז בכלל את אוהבת את עצמך, כאילו כי את בוראת אותו. את כאילו אוהבת את עצמך שמתגלה דרכו. טוב, מה לקחנו, מה את לוקחת מהשיחה הזאת? מה אני לוקחת? שאולי זה בסדר שאני שמה תנאים. כאילו, כי אני עושה את זה כבר. ומה יקרה אם את עשי רק תנאים? מה יקרה? רגע, לשנייה, אם את תחשבי שזה לא בסדר לשים תנאים, מה יקרה? הנה, אז אולי אני אצור לעצמי יותר מההתנגדות הזאת, ואני לא... ואני יהיה לי יותר קשה לקבל את זה. זאת אומרת, אני אנסה בכוח לנסות לאהוב בלי תנאים, אבל אני אף פעם לא אצליח, אבל אם אני... ומה יקרה אם את תחשבי שזה בסדר שאת אוהבת אותו עם תנאים, וככה זה צריך להיות וזהו? אז אולי משהו בהשתחרר ו... לא יודע. אז גם תהיה בעיה, אני מסביר לך. אם את תתחילי להרגיל את עצמך ללאהוב אותו עם תנאים, גם היא לא אצליח לך אחרי תכנסים. אם את תגידי לעצמך, טוב, מהיום אני אוהבת אותו עם תנאים, גם כן, אז את מתישהו תפסיקי לאהוב אותו, כי כבר אין לזה משמעות כאילו. כי את כולם את אוהבת עם תנאים. כל בן אדם הוא טוב, את אוהבת אותו, ואם הוא רע, את לא אוהבת אותו. אז מה, כל היום להתחבט בין זה לזה? לא.